הגענו לכאן בהתקפה כדי לאתר, להשמיד אויב ותשתיות של אויב, וביניהם תשתיות של תת קרקע, מחסני ייצור, מפעלי ייצור, וחלקם גם מרחבי שיגור שכוונו עם רקטות לשטח הארץ. במבצע הזה השמדנו עד כה עשרות מחבלים, השמדנו תשתיות של תת קרקע ומעל הקרקע, והשמדנו עשרות רקטות, ביניהם גם משגרים וגם רקטות חיות שכוונו לשטח הארץ. אנחנו נמשיך לפעול פה עד להשלמת המשימה.